טוב, שלום לכם. אני שי צברי, אני קצת מתנשף. למה הרמתי את זה? זה כבד. אבל בן אדם אחד אני מצליח, למרות הגיל שלי. זאת המעשנת הקטנה. מעשנת מדוגמת. חבר'ה, תראו את הבסיס. הבסיס זה פרוסה מדוד. למטה בתחתית, לא רואים את זה. זה פרוסה מצינור 6 צול, ביניהם מוטות 12 מחברים. שימו לב, תא הישון, פה תא הבעירה, סוגר, ופה תא הישון. תא הישון, יש קשר ביניהם, אני רוצה את הרשת שלי זה יותר ברור, אבל יש קשר ביניהם, יש שישה חורים שמעבירים את החום. כמובן ידית מדחום, פה סטופר לדלת שלא תתפך מצד שני, ידיות הרמה, ידיות הרמה, ארובה, שימו לב, הארובה נפתחת ונסגרת. חבר'ה, מעשנת מדוגמת. אם אתם זוכרים, גם פה יש פתח יניקה לחמצן. פתח יניקה לחמצן. אם אתם זוכרים, הדודים האלה בעצם יצאו מתוך דוד שמש. כתבתי סרטון, שמתי סרטון, דוד בתוך דוד. זה בעצם שני הדודים שנמצאים בתוך דוד שמש. בחימום רצפתי וכל מיני דברים כאלה. זאת מעשנת לא גדולה, היא גם לא מיני. שלושה עופות בקלות ייכנסו בה. תסתכלו מהחום, מהחום, המדחום כבר מתחיל לבד לעלות. באמת, עכשיו שמתי את זה, כבר זה לוהט. בלי אש, בלי כלום. המדחום ועד 350 מעלות. צלזיוס כמובן. אז בלי שאני שם, עכשיו תראו פה שאני מעריך שלושה עופות ייכנסו. שלושה עישון של שלושה עופות ייכנסו יפה. אז זה למשפחה בלבד, לא לשיירות. עכשיו אני רק מזכיר לכם, ביוטיוב אתם פונים אליי בבקשה רק בהודעות, יש אנשים שמתקשרים שוב. נוסף לזה יש לנו קבוצת וואטסאפ לחובבים בלבד, לחובבים, אני מדגיש, לא לבעלי מקצוע, כי כולנו חובבים. חבר'ה, זה לא המקצוע שלי, אני רציני. הנה הטרקטור שם עומד, אין לי עבודה אז אני מתעסק עם הדברים האלה, אין מה לעשות. הבני דודים לוקחים לנו את כל העבודה, התחרות גדולה. אז בקבוצת וואטסאפ שלח לי הודעות, אני שואל כמה שאלות, מקבל את התשובות, לפי זה מחליטים מי יכול להיכנס לקבוצה. דבר אחרון, אני לא יודע כמה עוזרים הלייקים. תנסו, מי שיכול שיהיה מנוי, זה יעזור לי. להיות מנויים זה יעזור לי. אני יוצא מתוך נקודת הנחה שאני רוצה לעזור, ואני מאמין שאנשים רואים שאני באמת עוזר, יעזרו גם הם. אז תהיו מנויים, והברכה איתכם. תודה רבה.